אוקיי, אז אנחנו ממשיכים, אלינו שתי שאלות מעניינות בהרצאה הקודמת, שאנחנו רוצים לתת עליהן תשובות היום. טיפה תזכורת לדברים שראינו, הוכחנו שכל סדרה מונוטונית וחסומה מתכנסת. הרעיון היה, אני מזכיר לכם, אם היא מונוטונית, נגיד עולה וחסומה מלמעלה, אז היא מתכנסת לסופרמום שלה. אם היא מונוטונית באופן כללי, אז אם היא חסומה היא מתכנסת לגבול סופי, זה המשפט הזה. אם היא לא חסומה, אז היא מתכנסת, היא שואפת לאינסוף. אוקיי? שוב, זה שאני עושה ככה, זה אינטואיציה בלבד, הוכחנו את זה בצורה מסודרת. אז בכל מקרה סדרה מונוטונית מתכנסת במובן הרחב. אז זה דברים שהראינו. אחרי זה דיברנו על הלמה של קנטור. כמשפט זה נראה אולי קצת תלוש למה זה קשור, למה אנחנו התעכבנו על זה, אבל זה יהיה הרכיב המרכזי בהוכחה שניתן למשפט בולצנו ויירשטרס עוד כמה דקות. אז הלמה של קנטור אומרת, אם יש לי סדרה של קטעים סגורים, שאורכי הקטעים שואפים לאפס וכל קטע מוכל בקודמו, כלומר התמונה שאתם אמורים לראות זה קטעים כאלה, אוקיי? כל קטע מוכל בקודמו ואורכי הקטעים שואפים לאפס, אז יש נקודה יחידה C שנמצאת בחיתוך של כל הקטעים, שמוכלת בכל הקטעים, אוקיי? קיימת נקודה בחיתוך והיא יחידה. אז זה היה חזרה זריזה על הדברים שראינו. אני רוצה להתחיל באיזושהי טענה קטנה, שתכף נראה איפה נשתמש בה. אז הנה טענה. L הוא גבול חלקי של סדרה. גבול חלקי של סדרה, מה זה אומר? זוכרים? זה גבול, נכון, גבול של תת סדרה. הוא לא גבול של הסדרה, הוא גבול של איזושהי תת סדרה. האם יכול להיות לסדרה יותר מגבול חלקי אחד? כן, האם יכול להיות שלסדרה אין אף גבול חלקי? התשובה היא לא. זה משפט בולצנו ויירשטרס, שהזכרנו אותו ותכף נוכיח אותו. אז אלו גבול חלקי של סדרה AN, אם ורק אם, לכל אפסילון, יש אין סוף מעברי הסדרה בקטע, בסביבה, אל פחות אפסילון, אל ועוד אפסילון. אז זה איזושהי דרך לשים אצבע על מה זה להיות גבול חלקי. להיות גבול חלקי, אם ורק אם, לכל אפסילון, בסביבה הזאת של אל, יש אינסוף איברים של הסדרה. אם אל היה הגבול של הסדרה, אז לכל אפסילון, בסביבה כזאת, היו כל עברי הסדרה החל ממקום מסוים. נכון? זה הגדרת גבול. אבל פה אני לא טוען שאלו גבול של הסדרה, אני רק אומר שהוא גבול חלקי. בואו נוכיח את זה. אני צריך להוכיח פה בעצם שתי טענות, כי יש למשפט הזה שני כיוונים. אז נוכיח קודם כל את הכיוון הזה. אני טיפה הולך להתחיל להכניס את הסימונים האלה, הקצת שמצריכים הסתגלות של תת סדרה. אוקיי? אז אני מניח, בכיוון הזה אני מניח שאלו גבול חלקי. גבול חלקי זה גבול של תת סדרה, כלומר יש תת סדרה ששואפת לאל. אוקיי? אז תהי ANK, ככה סימנו תת סדרה עם אינדקסים כאלה, תת סדרה ששואפת לאל כש-K שואף לאינסוף. אוקיי? אז זאת תת סדרה ששואפת לאל, זה אומר שאל הוא גבול חלקי. אזי, לכל אפסילון, קיים K גדול, כך שלכל K קטן שגדול מ-K גדול, חשוב פה להבחין בין ה-K'ים הקטנים והגדולים, כי זה נראה די אותה אות, לכל K קטן שגדול מ-K גדול, ANK שייך ל-L מינוס אפסילון, L פלוס אפסילון. כל מה שכתבתי פה זה את הגדרת הגבול עבור התת סדרה. אוקיי? זאת תת סדרה ששואפת לאל, לכל אפסילון, החל ממקום מסוים, כל עברי התת סדרה נמצאים באפסילון סביבה של אל. בול הגדרת הגבול עבור התת סדרה. בסדר? לכן, בכל סביבה כזאת, יש את כל עברי התת סדרה, החל ממקום מסוים. כלומר, יש אינסוף איברים של הסדרה המקורית. בסדר? לכן,
יש אינסוף מעברי AN, כל אלה החל ממקום מסוים, ב L מינוס אפסילון, L פלוס אפסילון. ההבדל לעומת היות L הגבול של כל הסדרה, שיכול להיות שיש גם אינסוף חבר'ה בחוץ. אוקיי? זה לא כל עברי הסדרה החל ממקום מסוים, אבל זה עדיין אינסוף, כי זה כל עברי תת סדרה החל ממקום מסוים. אוקיי, אז זה הכיוון הזה. כיוון שני, אז עכשיו אני מניח שלכל אפסילון יש אינסוף מעברי הסדרה בקטע L מינוס אפסילון, L פלוס אפסילון. אני רוצה להוכיח שה-L הזה הוא גבול של איזושהי תת סדרה. פה האמירה היא על הסדרה עצמה, ואני רוצה להראות שיש תת סדרה שממש שואפת ל-L. זה, מה שאני הולך לעשות עכשיו, הוא הרעיון של מה שאני הולך לעשות עכשיו, הוא סופר, סופר יסודי, סופר בסיסי, חוזר על עצמו בהמון המון המון הוכחות של טענות מהסוג הזה. אני הולך לייצר תת סדרה ידנית באיזשהו תהליך אבסטרקטי כמובן, זה טענה אבסטרקטית, זה לא על איזושהי סדרה קונקרטית, לייצר תת סדרה שמקיים את מה שאני רוצה. אוקיי? והתהליך ייצור הזה יש בו משהו חשוב. אוקיי? מה הרעיון? כן? הנה אל, רואים את אל. אני אעשה אותו ככה, עכשיו רואים את אל. אוקיי? זה אל, כן. הנה אל, בכל סביבה שלו יש אינסוף מעברי הסדרה. אז אני אומר, אוקיי, הנה סביבה שלו, קחו אחד. הנה סביבה יותר קטנה, קחו אחד. הנה סביבה יותר קטנה. אני בונה את הסדרה ששואפת לאל. האם רואים את התהליך? למה זה טיפה יותר עדין? כי סתם לקחת איבר כל פעם בסביבה יותר ויותר קטנה, לא אומר שלקחתי איברים בסדר של הסדרה המקורית. ולהיות תת סדרה, זה להיות בסדר של הסדרה המקורית. אז אני צריך להקפיד לקחת איבר פה, ואז איבר פה, ואז איבר פה, ואז איבר פה, אבל גם להקפיד שהאינדקסים כל הזמן יגדלו. אוקיי? בואו נכתוב את זה בצורה מסודרת. אז נתון לי שלכל אפסילון יש אינסוף מעברי הסדרה פה, אני רוצה להראות שאלו גבול חלקי של הסדרה. נבנה תת סדרה שגבולה אל. ממש נבנה אותה. אוקיי? ניקח איזשהו איבר, AN, בין L פחות אחד ל-L ועוד אחד. האם יש איבר כזה? למה? נתון שבכל סביבה כזאת, למשל עם אפסילון שווה אחד, יש אינסוף איברים של הסדרה, אז יש אחד כזה פה. מסכימים? יש כזה. אוקיי. סליחה, לא התכוונתי AN, התכוונתי AN1. זה יהיה האיבר הראשון בתת סדרה. N1 זה האינדקס הראשון בתת סדרה. N2, כן, תת סדרה. N1 זה האינדקס הראשון שלו. N2 זה האינדקס השני, בתת סדרה. אז אני לוקח איבר בין L פחות 1 ל-L ועוד 1, קורא לו AN1. אוקיי? ניקח AN2 בין L ועוד חצי ל-L פחות חצי. האם יש איבר בתחום הזה? יש, כי גם בתחום הזה יש אינסוף מעברי הסדרה, נכון? אבל מה שאני צריך להקפיד בשביל לייצר תת סדרה, זה שהאינדקס של האיבר הזה גדול מהאינדקס של האיבר שכבר לקחתי, כדי שזאת תהיה תת סדרה. שנייה, האם אני יכול לעשות את זה? איך אני יודע שאני בוודאות יכול למצוא איבר עם אינדקס יותר גדול מזה בתחום הזה? כי יש שם אינסוף. אז ניקח אחד מהם עם אינדקס יותר גדול. אם כולם עם אינדקס יותר קטן מזה, אז יש רק מספר סופי. אוקיי? אז ניקח כזה, כך ש-N2 גדול מ-N1. וככה נמשיך. נמשיך זה אמירה של אינדוקציה בעצם. ניקח ANK בין L ועוד 1 חלקי K ל-L פחות 1 חלקי K. כך ש-NK גדול מ-NK פחות 1. כלומר, כל פעם, אחרי שלקחתי את AN2 בין L פחות חצי ל-L ועוד חצי, אני לוקח AN3 עם אינדקס שגדול מ-AN2 בין L פחות שליש ל-L ועוד שליש, וכן הלאה. אוקיי? מה קיבלנו? קיבלנו תת סדרה,
ANK, זו תת סדרה כי הם באמת לפי הסדר של האינדקסים בסדרה המקורית, זה לא כולם, זה רק חלק מהם. ומה אני יכול להגיד עליה? האם היא מתכנסת? למה? לא לאפס, לאל, למה? לפי סנדוויץ', נכון. שמקיימת ANK שואפת לאל, כש-K שואף לאינסוף, לפי סנדוויץ'. נכון? זה שואף, נכתוב את זה, A, כל ANK, ANK זה האינדקס, כל ANK נמצא בין L פחות, הוא בא, L פחות 1 חלקי K ל-L ועוד 1 חלקי K, זה שואף ל-L, כש-K שואף לאינסוף, זה שואף ל-L, כש-K שואף לאינסוף, מסקנה, זה שואף לאל, כש-K שואף לאינסוף. אוקיי. שאלות. כן. אתה אמרת שכל פעם יש לי קטע שיש לי בו אינסוף. גם כשאני הולך לוקח קטעים שהם קטנים יותר, אז יש לי אינסוף. צריך לציין את זה? כאילו, ככה אתה בנית את הסדרה. אני שוב אומר משהו שאמרתי כמה פעמים. כשאני כותב הוכחה על הלוח בהרצאה, אז אני גם אומר דברים שאני לא תמיד כותב כל מילה שיוצאת לי מהפה, אוקיי? כשאתה כותב הוכחה, ומה ששאלת, אמרתי אותו. אמרתי, פה יש אינסוף איברים, לכן אני יכול לקחת אחד עם אינדקס שיותר גדול מזה. אמרתי את זה, אוקיי? אז תשובה, כשאתה כותב משהו, ואתה לא יכול להגיד למי שהולך לקרוא את מה שכתבת, אם זה תרגיל בית, אם זה אחרי זה מבחן, אם זה ברבות הימים איזה מאמר, אתה חייב לכתוב הכל. אוקיי? זה התשובה. אוקיי? אבל התשובה היא כן, אנחנו צריכים, ההוכחה צריכה להיות שלמה. כל הפירוט של כל טיעון לוגי בדרך חייב להיות שם. אוקיי. אז אני רוצה להשתמש בדבר הזה בשביל לענות לחידה הראשונה ששאלנו פעם קודמת. אז אני אזכיר לכם מה הייתה החידה. דיברנו על תתי סדרות, ראינו שאנחנו יכולים לבנות תת סדרה, סליחה, יכולים לבנות סדרה שהגבול החלקי היחיד שלה הוא אחד. למשל, ניקח את הסדרה 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, היא מתכנסת לאחד, כל תת סדרה שלה תתכנס לאחד, יש לה גבול חלקי רק אחד. זוכרים? אחרי זה אמרנו, אוקיי, אנחנו יכולים לבנות סדרה שיש לה שני גבולות חלקיים, 1 ו-2. תנו לי סדרה כזאת. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. אחרי זה אפילו בנינו סדרה שהגבולות החלקיים שלה זה כל הטבעיים. מי זוכר? נכון מאוד. 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 וכן הלאה. והסברנו למה כל מספר טבעי הוא גבול חלקי של הסדרה הזאת. ואז שאלתי אתכם חידה. אז השאלה שהייתה, עכשיו ננסח את זה כתשובה, השאלה הייתה האם ניתן, והתשובה היא כן, נבנה סדרה שכל מספר ממשי חיובי, והמילה חיובי היא לא חיונית, אפשר לעשות שכל מספר ממשי, זה רק יקל עליי טיפה לכתוב את זה, כל מספר ממשי חיובי הוא גבול חלקי שלה. ואני אוסיף פה סימן קריאה, כי זה דבר מפתיע לפני שרואים אותו. אוקיי? כלומר, אני רוצה לבנות סדרה, שאיפשהו בתוכה יושבת תת סדרה, שהגבול שלה הוא 1. ואיפשהו בתוכה יושבת תת סדרה, שהגבול שלה הוא פאי. ואיפשהו בתוכה יושבת תת סדרה, שהגבול שלה הוא אי. ואיפשהו בתוכה יושבת תת סדרה, שהגבול שלה הוא שורש 2 חלקי 8. אוקיי? הכל בתוך אותה סדרה. אוקיי? עכשיו, אם ניסיתם טיפה לחשוב על זה, מישהו ניסה להיאבק קצת עם החידה הזאת? אוקיי? אז אם ניסיתם טיפה לחשוב על זה, בטח שמתם לב שזה משהו פה וואו. אוקיי? אז אני אגיד לכם מאיפה בא הרעיון. הרעיון בא מהטענה שהרגע הוכחנו. אוקיי? ומה הרעיון? מה הוכחנו עכשיו? אם אני רוצה שמספר יהיה גבול חלקי של סדרה, אני רוצה שבכל סביבה של הגבול חלקי הזה יהיו אינסוף מעברי הסדרה. אוקיי? וזהו. אני לא צריך לדאוג יותר לסדר או ל... אני רק צריך שהאמירה הזאת תתקיים, כי זה משפט אם ורק אם. נכון? אני רוצה שכל מספר יהיה גבול חלקי של AN, אוקיי? ומה שאני אעשה,
הנה באה ההפתעה, מי שעדיין רוצה לחשוב טיפה לוחץ, עכשיו פוז, עכשיו, וחושב, אני אקח ואסדר את כל המספרים הרציונליים כסדרה. נניח שאני יודע לעשות את זה, גם זה לא טריוויאלי, סידרתי את כל המספרים הרציונליים כסדרה, אוקיי? האם אתם מסכימים שעכשיו כל מספר שתיקחו, קחו את שורש 2, האם בכל סביבה של שורש 2 יש מספר רציונלי? כן. למה? צפיפות הרציונליים. בסביבה בין שורש 2 פחות 3 לשורש 2 ועוד 3 יש רציונלי. בין שורש 2 פחות מאית לשורש 2 ועוד מאית יש רציונלי. בכל סביבה של שורש 2 יש רציונלי, בגלל צפיפות הרציונליים. אז שורש 2 יהיה גבול חלקי של הסדרה שלי. וכך כל מספר ממשי. כל מספר ממשי, בכל סביבה שלו, יש רציונלי. מסכימים? אז אם אני אבנה סדרה, נסדר את Q. אם אני אסדר את Q עצמה, אז בעצם כל מספר ממשי יהיה גבול חלקי, אז אני אסדר את Q פלוס. זה רק הרציונלים החיוביים, ואז כל מספר ממשי חיובי יהיה גבול חלקי. נסדר את Q פלוס, ואז כל מספר ממשי חיובי יהיה גבול חלקי, כי בסביבתו, בכל סביבה שלו, כל מספר ממשי חיובי L יהיה גבול חלקי, כי בכל סביבה L פחות אפסילון, L ועוד אפסילון, יש אינסוף רציונלי. מסכימים? זה צפיפות הרציונלי. לפי צפיפות הרציונלי. האם אתם מסכימים? אז מה שנשאר לי זה לסדר את Q. מי שרוצה לוחץ עכשיו עוד פעם פוז, וחושב, אוקיי, הבנתי מה צריך לעשות, האם אני יודע לסדר את Q? אוקיי? אז מה זה לסדר את Q? Q, Q פלוס, זה רק הרציונלים החיוביים, זה כל מספר שאני יכול לכתוב כמנה של שני שלמים. אני צריך לראות שם את 18 חלקי 34. אני צריך לראות שם את 7 חלקי 251. אני צריך לראות שם את 4500 חלקי 4. אוקיי? כל מנה של שני שלמים אני צריך לראות שם, בסדרה הזאת. אוקיי? וגם זה לא נאיבי. גם זה לא נאיבי. למה? נגיד אני מנסה, אני אומר, אוקיי, בואו ניקח קודם את, את כל, את 1 חצי שליש, הנה, 1 חצי שליש, וכן הלאה. אוקיי? נתחיל מהם. איפה יופיע פה שתי חמישיות? לא יופיע. אני לא יכול להגיד, נגמור את כל אלה ואז נתחיל משהו אחר. אין דבר כזה, נגמור את כל אלה ואז נתחיל משהו אחר. כי אין דבר כזה, נגמור. נכון? אני אף פעם, שלוש נקודות האלה זה אומר שאני ממשיך וזהו. מסכימים? אז האם אתם מסכימים שבסדרה הזאת שתי חמישיות לא גר? אוקיי? אז זה לא סידור טוב. אז בואו ננסה משהו אחר. אוקיי? ואתם מנסים ומנסים ונו, איך עושים את זה? אוקיי? ואז יש פעלול ששוב, לחשוב עליו לבד, זה דורש איזושהי הברקה, לא יודע. אני לא חושב שחשבתי עליו אי פעם לבד. לראות אותו, פתאום אומרים, וואלה. ואז הרעיון כבר משמש בדברים אחרים. אז הנה הרעיון של סידור Q כסדרה. אולי נקדיש לזה לוח חדש. בסדרה, תזכרו, לא יכול להיות שלוש נקודות, ואז עוד משהו, כן? הסדרה היא מסודרת פעם אחת, מאונדקסת על ידי הטבעים. אז הנה הרעיון, אז הנה סידור Q פלוס, החיובים של Q. כשאני אומר סידור, הכוונה כסדרה. אז הנה הראשון, אני אכתוב אותו ככה. הנה השני. מה שכתבתי עד עכשיו זה מה? זה סדרת הטבעים. חלש מאוד בינתיים, נכון? אבל עכשיו אני אעשה פה עוד שורה, ואני אכתוב פה 1 חלקי 2, 2 חלקי 2, 3 חלקי 2, 4 חלקי 2, 5 חלקי 2.
עכשיו תגידו, רגע, רגע, אמרת שאתה לא יכול לעשות שלוש נקודות ואז לחזור לפה ולהמשיך. נכון? זה לא סדרה. זה לא מה שאני הולך לעשות. אוקיי? תכף תראו. 1 חלקי 3, 2 חלקי 3, 3 חלקי 3, 4 חלקי 3, 5 חלקי 3, 1 חלקי 4, 2 חלקי 4, 3 חלקי 4, 4 חלקי 4, זה 4 אפסילון הזה. 5 חלקי 4, 1 חלקי 5, 2 חלקי 5. רציתי לראות את 2 חלקי 5, אמרנו שאנחנו צריכים לראות אותו. אוקיי. האם אתם מסכימים שפה כתובות אינסוף סדרות? נכון? אבל האם אתם מסכימים שפה כבר יהיה כל רציונלי חיובי, יופיע, איפשהו? מסכימים? וכל מה שנשאר זה להגיד את הדבר הבא. זה האיבר הראשון שלי, אני אצייר לכם את סדר האיברים. זה האיבר השני. מפה אני הולך לכאן. אחרי זה אני יורד באלכסון ככה, ויורד אחד. עולה באלכסון, הולך ימינה. יורד את האלכסון, יורד אחד. עולה את האלכסון, הולך ימינה. וכו. זה A1, זה A2, זה A3, זה A4. זה A5, A6, A7, A8, A9, A10, A11, A12, A13, A14, A15 וכן הלאה. האם אתם מסכימים שעכשיו יש לי סדרה מוגדרת במדויק? אני צריך לחשוב טיפה, אם תשאלו אותי מה האינדקס של 753 חלקי 496, אני צריך לרדת לשורה 400, נכון? זה לפי המונים, לרדת לשורה של 496, ללכת... אני יכול לחשב, להגיד לכם בדיוק מה האינדקס שלו, אבל זה לא אכפת לי, אוקיי? האם אתם מסכימים שבסדרה הזאת, הכחולה, מופיע כל מספר רציונלי? מסכימים? האם אתם מסכימים שאוסף תתי הסדרות, סליחה, שאוסף הגבולות החלקיים של הסדרה הכחולה, הוא כל מספר ממשי? לפי הטענה שהרגע הוכחנו. עכשיו תשאלו אותי, רגע, איפה אתה רואה פה, איפה אתה רואה פה, איפה? תראה לי את הסדרה, את התת סדרה שהגבול שלה הוא שורש 2. אוקיי? אני יודע להגיד לכם אפילו איפה היא מתחבאת. אני יודע לייצר אותה מתוך אלה. כי מה זה שורש 2? זה 1.41 משהו. לא זוכר, 415 או... זוכרים? מישהו שיעשה שורש 2 רגע במחשבון. אז האם אתם מסכימים שאיפשהו בסדרה הזאת מופיע 1? הנה הוא. מסכימים? האם אתם מסכימים שאיפשהו בסדרה הזאת מופיע 1.4? כי מה זה 1.4? זה 14 חלקי 10. הוא מופיע פה. נכון? האם אתם מסכימים שאיפשהו בסדרה הזאת מופיע 1.41? כי 1.41 זה 141 חלקי 100. מסכימים? מה הספרה הבאה בשורש 2? 4? 1.414? האם אתם מסכימים שמופיע 1.414? זה 1414 חלקי 1000. וכו. וזאת תת סדרה של זאת, שהגבול שלה הוא שורש 2. בסדר? כולם מסכימים. אגב, עוד הערה קטנה, אם אתם רוצים להיות לגמרי צדיקים, אז תשימו לב שיש פה חזרות, כן? אחד מופיע פה די הרבה פעמים. זה שווה אחד, וזה שווה אחד, וזה שווה אחד, וזה שווה אחד. חצי מופיע פה, אבל מופיע גם פה, נכון? והוא יופיע גם בשלוש אישיות פה. אז אם אתם רוצים, כשנתקלתם במספר שכבר היה לכם, אתם יכולים להעיף אותו, אבל זה גם לא משנה. אוקיי? אז זאת, זה חידה קשה מאוד לפתור לבד, בלי שראיתם את זה אי פעם, אבל הרעיון צריך להיות שמור, שכשאני רוצה איכשהו לייצר סדרה שבעצם אני רוצה לקחת ולעשות החלאה של כמה סדרות, אני יכול לעשות את זה פשוט על ידי מין תהליך כזה של לעבור על הסדרות שאותן אני רוצה להרבב. אוקיי? עכשיו אני, אם זאת הייתה חידת כוכבית, אני רוצה לתת לכם חידת... אגב, אם רוצים שכל הממשיים, לא רק החיוביים, יהיו גבולות חלקיים, פשוט ליד כל מספר, שימו את המינוס שלו גם. תעשו 1, מינוס 1, 2, מינוס 2, חצי, מינוס חצי, וכן הלאה, אז יהיה לכם סדרה שכל ממשי הוא גבול חלקי. בסדר?
חידת שתי כוכביות, אבל זה באמת לא הוגן. זה אנחנו אולי נדבר על זה בהמשך, אבל למי שאלה, תמיד יש כאלה שאוהבים לחשוב על זה, והאמת, תמיד יש כאלה שגם פותרים את זה, שזה ממש, אבל הנה חידה, חידת שתי כוכביות, חידה קשה. האם ניתן לסדר את R, או R פלוס, כסדרה? פה סידרנו את Q. האם אני יכול לסדר את כל הממשיים כסדרה? אוקיי? להגיד מי הראשון, מי השני, מי השלישי, ולדאוג שאני עובר על כולם. אוקיי? שתי כוכביות, לא בכדי. אוקיי? לא להגיד אם מישהו אי פעם ראה את הרעיון, כמובן להיות בשקט. יש פה רעיון, רק לחשוב עליו לבד, זה באמת צריך איזושהי הערה, באלף. אוקיי, אז זאת, זה קצת לפתוח את הראש בענייני גבולות חלקיים ותתי סדרות. שאלה, כן. יש נוסחה לאיבר הכללי של הקיום? לא, כמו שזה כתוב ככה, אין נוסחה לאיבר הכללי, אבל אני לא צריך. בשביל לענות על על השאלה ששאלתי, זה לא משנה לי איפה יגיע, מה יהיה האינדקס של האיבר שערכו 1.41, מה יהיה האינדקס שלו בסדרה הזאת, זה לא משנה. בסדר? נכון, יפה? כאילו, תגידו, אני יודע שאתם בעיקר, רובכם סובלים נורא באינפי, מי הביא עלינו את העונש הזה? נכון, יפה? יפה, אוקיי, קצת חיוכים אני רואה פה, זה טוב. אז עכשיו הנה עוד משהו שאמור לעלות עליכם, קצת חיוכים. אז בולצנו ויירשטרס. אז אני מזכיר לכם מה אמר המשפט, ולמה הוא משפט מופלא, ואז נוכיח אותו. וזה גם משהו יפה, לא יודע, עבורי זה יפה. בולצנו ויירשטרס, משפט. משפט בולצנו ויירשטרס. לכל סדרה חסומה יש תת סדרה מתכנסת. אני מזכיר לכם בחצי מילה את מה שדיברנו בסוף ההרצאה הקודמת. זה נראה נס. כל מה שאני יודע, נותנים לי סדרה, כל מה שאני יודע עליה שהיא חסומה. זהו. זהו. לא יודע עליה כלום חוץ מזה. אוקיי? יש איזשהו M קטן ואיזשהו M גדול, וכל עברי הסדרה הם בין M קטן ל-M גדול. ואומרים לי, איפשהו חיים פה כל האיברים, אין לך מושג איך, מתחבט שם תת סדרה מתכנסת. איפשהו יש שם איזה תת סדרה שעושה את התהליך זום הזה של התכנסות. נכון? ככה אפשר להמחיש התכנסות. מבינים למה אני עושה ככה? זה לא רעידות של איזושהי מחלה. בסדר? אוקיי. איך אני מוכיח דבר כזה? אז אני לא יודע אם ניסיתם לחשוב. שוב, זה, לחשוב לבד על הרעיון הזה, זה צריך הברקה. אוקיי? זה לא משהו שאני הולך להגדרת הגבול, משחק איתה טיפה ואופ, נופל את ההוכחה. ולא משהו שאני גם שולף רכיבים בסיסיים שכבר היו לנו, כן? אוקיי, נעשה סנדוויץ', או אוקיי, ניקח חסומה כפול שואפת לאפס, או אריתמטיקה, או... זה כאילו יש מאין, צריך לעשות פה משהו יש מאין, היש בעין הזה בעצם נרמז, זה הלמה של קנטור. אז הנה הרעיון. הנה A, הנה ציר המספרים, והנה B. כל מה שנתון לי, זה שכל עברי הסדרה חיים בין A ל-B. אין איברים של הסדרה פה, אין איברים של הסדרה פה. כי היא סדרה חסומה. האם אתם מסכימים? בואו נקרא להם אפילו בשמות. בואו נקרא לזה לא A, אלא A1, ולזה נקרא B1. כל עברי הסדרה הם בקטע A1, B1. בסדר? והנה מה שאני עושה. אני מוצא את האמצע בין A1 ל-B1, וקורא לו H1. H מלשון half, חצי, הוא בחצי הדרך, אוקיי? ובין A1 ל-B1 יש אין סוף איברים, נכון? יש שם סדרה. אז
או פה, או פה, יש אינסוף איברים. לא יכול להיות שגם פה יש רק מספר סופי, וגם פה יש רק מספר סופי, כי אז סך הכל היה רק מספר סופי, וחסרים לי עוד אינסוף איברים. מסכימים? אז לפחות באחד החצאים, יש אינסוף מעברי הסדרה. האם אתם מסכימים? כולם? עכשיו, אני הולך להמחיש את הרעיון, אז אני אעשה פה בחירות שרירותיות רק בשביל להמחיש את הרעיון. נניח שפה יש אינסוף איברים. יכול להיות אגב שבשני החצאים יש אינסוף איברים, נכון? זה יכול להיות. בסדר? נניח שפה יש אינסוף איברים. נקרא ל-A1 עכשיו A2, יש לו שם חדש, ונקרא ל-H1 B2. עכשיו בין A2 ל-B2, יש אינסוף איברים של הסדרה, נמצא את האמצע שלו, H2. או פה, יש אינסוף איברים של הסדרה. כי סך הכל יש פה אינסוף איברים, לא יכול להיות שבשני החצאים יש רק מספר סופי. מסכימים? נגיד שפה יש אינסוף איברים. נקרא לזה A3, ולזה נקרא B3. כן, זה שווה, אני רק משנה את השם של הנקודות. בסדר? אז עכשיו אני יודע שפה יש אינסוף איברים של הסדרה, נמצא את האמצע שלו. איך נקרא לו? ניחוש, פרוע? H3, יפה. ואפילו נצרף לו מנגינה קטנה. או בקטע הזה, יש אינסוף איברים של הסדרה. כי לא יכול להיות שגם פה יש סופי וגם פה יש סופי, כי סך הכל יש אינסוף. דווקא היה נחמד המנגינה. נניח שפה יש אינסוף. אוקיי? נקרא לזה A4, ולזה B4. אז עכשיו פה יש לי אינסוף איברים של הסדרה. נמצא את האמצע שלו. איך נקרא לו? H4. מרשים לי בשלב הזה לכתוב וכו. אוקיי? האם הרעיון ברור? אוקיי? מה ייצרתי פה? ייצרתי פה סדרה של קטעים. הקטע הראשון היה זה. זה היה הקטע הראשון. הקטע השני היה זה, אני אעשה אותו טיפה יותר קטן להמחשה. הקטע השני היה זה, זה היה A2, B2. ואחרי זה היה לי A3, B3, זה היה הקטע הזה. ואחרי זה היה לי A4, B4, וכו. האם אתם רואים סדרה של קטעים שכל אחד מוכל בקודמו? קטעים סגורים שכל אחד מוכל בקודמו. מה אתם יכולים לומר על אורכי הקטעים האלה? הם לא סתם קטנים, שואפים לאפס, כי כל אחד הוא חצי באורך מקודמו. נכון? תכף נכתוב את כל זה. אוקיי? ומה הם מקיימים? שבכל קטע בסדרת הקטעים האלה, יש אינסוף איברים של הסדרה. מסכימים? אוקיי. בואו נכתוב את כל זה. אז, לכל N, AN נמצא בין B1 ל-A1, אוקיי? בואו נקרא לסדרה, אני לא רוצה לקרוא ל-AN, זה רע מאוד. לא כתבתי הוכחה. הוכחה. תהי, אני אקרא ל-XN, סדרה חסומה. בסדר? לסדרה אני קורא XN, כי ה-A'ים וה-B'ים תפוסים לי עכשיו למשהו אחר. לכל N, XN נמצא בין איזשהו A1 לאיזשהו B1, כי זה המשמעות של להיות סדרה חסומה. אוקיי? נסמן H1, נסמן את אמצע הקטע A1, B1 ב-H1, לפחות באחד החצאים של הקטע יש אינסוף מעברי הסדרה. כי לא יכול להיות שבשני החצאים יש מספר סופי. כי סך הכל יש אינסוף איברים. נקרא לו
A2, B2. נסמן את האמצע שלו ב-H2 וכו. כשאני אומר וכו, אפשר להוסיף עוד רובד קטן של פרמול ולהגיד נמשיך באינדוקציה. אחרי שבנינו את הקטע ANBN, נקרא לאמצע שלו HN, לפחות באחד החצאים יש אינסוף מעברי הסדרה, נבחר אותו ונקרא לו AN ועוד אחד, BN ועוד אחד. בסדר? אז הווכו הזה אפשר טיפה לפרמל אותו בצורה אינדוקטיבית כזאת, אני חושב שזה ברור. בסדר? בסדר? אוקיי. האם כולם ברור להם מה אני עושה? אוקיי. אז מה קיבלנו? אני הולך דווקא לוח אחורה. הנה הלמה של קנטור. מהפעם הקודמת. קיבלנו סדרה של קטעים סגורים שמקיימת שאורכי הקטעים שואפים לאפס, ולכולן כל קטע מוכל בקודמו. אוקיי? אז בואו נמשיך את ההוכחה כאן. קיבלנו סדרה של קטעים סגורים המקיימת בדיוק את התנאים של הלמה של קנטו. הגרסה הגיאומטרית של הלמה של קנטו, מה שכתבתי שם בתזכורת. אוקיי? אז למה, איך אני מפרמל אגב את האמירה שאורכי הקטעים שואפים לאפס? נכתוב את זה. אורך הקטע האני הוא, מה היה אורך הקטע הראשון? הקטע הראשון אורכו היה B1 פחות A1, נכון? אורך הקטע, זה היה הקטע הראשון, זה היה אורכו, נכון? אורך הקטע השני היה B1 פחות A1 חלקי 2. אורך הקטע השלישי היה B1 פחות A1 חלקי 2, חלקי 2, כלומר חלקי 2 בריבוע. אורך הקטע הרביעי היה B1 פחות A1 חלקי 2 בשלישית, נכון? אז אורך הקטע ה-N-E הוא B1 פחות A1 חלקי 2 ב-N פחות 1. מסכימים? כן, אורך הקטע הראשון הוא B1 פחות A1. אורך הקטע השני הוא B1 פחות A1 חלקי 2. אורך הקטע השלישי הוא B1 פחות A1 חלקי 2, שוב חלקי 2, כלומר חלקי 2 בריבוע. סך הכל, זה אורך הקטע ה-N-E, נכון? וכש-N שואף לאינסוף, זה שואף לאפס. וזה שהקטעים מוכלים אחד בשני, זה ממש מהבנייה. בסדר? אוקיי. אז מה אומרת הלמה של קנטור? לפי הלמה, יש C יחידה בחיתוך כל הקטעים. איפה ה-C הזאת? בואו נחזור לציור. H4 היה פה, נניח שכאן. הנה C, הנה היא. זאת C. האם סיימתי? למה לא? הנה, סי, הנה, זה הגבול שלי, זה האל של התת הסדרה המתכנסת. יחידה לפי הלמה של קנטו. הגבול של מי? נכון. כל מה שהראיתי, הסי הזאת, מה אני יודע עליה מהלמה של קנטו? שהיא הגבול של ה-BN-ים ושהיא הגבול של ה-AN-ים. נכון? האינפימום של ה-BN-ים והסופרימום של ה-AN-ים. זה הכל היה בהוכחה של הלמה של קנטור. זוכרים? זה לא אומר שהיא... איך קיבלתי תת סדרה של XN שמתכנסת אליה? אוקיי, אני יכול לבחור, אני צריך לכתוב את זה. בסדר? אז בואו נכתוב את זה. לפי הלמה יש C יחידה בחיתוך כל הקטעים. נראה... או מה זה נראה? נבנה. נבנה... תת סדרה XNK ששואפת ל-C. אוקיי? אז יצרתי לי קטעים
שמוכלים זה בזה, האמת, התמונה היא לא זאת, אלא התמונה, תגידו לי אם אתם מסכימים, היא זאת, טק, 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 זאת התמונה, נכון? כל פעם חצי, או ימני או שמאלי, טק, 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 ובכל חצי יש אינסוף מעברי הסדרה, אוקיי? אז אני צריך בכל אחד מהם לבחור אחד מהם, וככה אני מייצר סדרה, תת סדרה ששואפת ל-C הזה, אוקיי? נבנה תת סדרה XNK ששואפת ל-C. איך אני אבנה את זה? ניקח XN1 להיות פשוט האיבר הראשון בסדרה המקורית. אז האיבר הראשון בתת סדרה יהיה האיבר הראשון בסדרה המקורית. סבבה. מה הוא מקיים? XN1 בוודאי נמצא בין, האמת שזה בין, אני רוצה לחזור שנייה לוח אחורה, גם פה כתבתי גדול ממש וקטן ממש, בואו נעשה את זה גדול שווה, כן? אני יכול להרשות גדול שווה, אוקיי? זה לא משנה, יכולתי לקחת חסמים ש... אבל אני רוצה לכתוב ככה, ניקח XN1 קטן שווה מ-B1 וגדול שווה מ-A1. אוקיי? כל עברי הסדרה שם, אז גם האיבר הראשון שם, אז XN1 מקיים את זה. אוקיי? לקחתי איבר כזה. עכשיו אני רוצה לבחור איבר בקטע A2B2. ב-A2B2 יש אינסוף איברים של XN. ככה בניתי אותו. אוקיי? אז אני אקח אחד כזה, והוא יהיה ה-XN2 שלי. הוא יהיה האיבר הבא בתת סדרה. מה הדבר היחיד שאני צריך להקפיד? להגדיל את האינדקס, כדי לבנות באמת תת סדרה. אז ב-A2B2 יש אינסוף איברים של XN, ניקח XN2, איבר כזה, בין A2 ל-V2, ל-B2, עם אינדקס, אני חייב להקפיד ש-N2 יהיה גדול מ-N1. זה לא קשה, כי N1 היה 1, אז כל אינדקס שאני אקח יהיה גדול מ-N1, אבל ככה אני אעשה עכשיו כל צעד, אוקיי? ב-A3, B3, יש אינסוף איברים של XN, ניקח אחד מהם, נקרא לו XN3, בין A3 ל-B3, עם אינדקס, N3 גדול מ-N2. וכו. שוב אפשר לפרמל את זה עוד טיפה במין בנייה אינדוקטיבית כזאת, להגיד, אחרי שבחרנו את XN1 עד XNK, בקטע AK ועוד 1 עד BK ועוד 1, יש אינסוף מעברי הסדרה, ניקח אחד מהם עם אינדקס NK ועוד 1 שגדול מ-NK. בסדר? רוצים שאני אכתוב פעם אחת את הפרמון של הצעד הנוסף? אני אכתוב את זה. אז הנה הווכו הזה. אז אני מוחק את הווכו. נמשיך כך, נקודותיים, אחרי שבחרנו XN1, XN2, עד XNK, בקטע AK ועוד 1, עד BK ועוד 1, יש אינסוף מעברי XN, הסדרה המקורית, ניקח XNK ועוד 1, האיבר הבא בתת סדרה, עם אינדקס, יש אינסוף, אז בוודאי יש אחד עם אינדקס גדול מאלה שכבר עברו, כי יש אינסוף. אם כולם עם אינדקס קטן מאלה, אז יש רק מספר סופי. עם אינדקס N, K ועוד 1, גדול מ-NK. בסדר? אני מניח שבשלב הזה אתם מרגישים שדווקא הדבר הכי מבלבל פה זה האינדקסים. אוקיי? אבל הרעיון אני מקווה שהוא לגמרי ברור. בסדר? הרעיון ברור? אוקיי. מה קיבלנו? קיבלנו. עכשיו יש לי תת סדרה, XNK, שכל XNK חי בין AK ל-BK. למה שואף את הסדרה AK?
זו ממש מהלמה של קנטור. זה סדרת הקצוות השמאליים של הקטעים שבנינו. למה היא שואפת? לסי. נכון? סי היה הגבול של סדרת הקצוות השמאליים. למה שואפת בי-קיי? לסי. ולכן, לפי סנדוויץ', XNK, תת סדרה של הסדרה המקורית, שואפת לסי. גם יפה, לא? גם יצירתי. אוקיי? אז אני רוצה לתת לכם תרגיל. לנסות להתאמן, אנחנו נחזור לבולצנו ורשטרס בשעה הבאה. אני רוצה לתת לכם תרגיל. בולצנו ורשטרס אמר לכל, אולי ניתן לו איזה ריבוע כזה. יש משפטים שמגיע להם קצת כבוד. אוקיי? אז אני רוצה לתת לכם תרגיל, חידה, לא חידה, תרגיל. אם הסדרה היא חסומה, אז יש לה תת סדרה מתכנסת, אוקיי? בואו תראו, נרשום את זה כאן. נשאיר את זה. תרגיל. לכל סדרה, עכשיו באמת אין לי שום דבר לאחז בו, כל סדרה, יש תת סדרה מתכנסת במובן הרחב. תוכיחו את זה. אז שני חבר'ה נחלצו לעזרתכם ועשו לכם את רוב העבודה, קוראים להם בולצנו וויירשטרס. אם הסדרה היא חסומה, לפי בולצנו ורשטרס יש לה תת סדרה מתכנסת לגבול סופי. מסכימים? אז מה נשאר להראות? נשאר להראות שאם היא לא חסומה, איך אתם חושבים על סדרה לא חסומה? משהו כזה אולי, או כזה, או כזה, או כזה, כן? צריך להשתולל הרבה, כן? לא חסומה. אז מה אפשר יהיה להגיד עליה? היא עצמה לא חייבת לשאוף. זו אמירה מאוד, מאוד... אבל יש לה תת סדרה, איפשהו מתחבא תת סדרה, שתשאף לאינסוף או למינוס אינסוף. אם היא לא חסומה. מסכימים? הסדרה עצמה לא חייבת לשאוף לאינסוף, כל הסדרה. למשל, תחשבו על הסדרה, מינוס אחד ב-N כפול N. 1, מינוס 2, 3, מינוס 4, 5, מינוס 6, אין לה גבול, נכון? גם לא במובן הרחב. אבל יש לה תת סדרה ששואפת לאינסוף. האיברים עם האינדקס האי-זוגי. מסכימים? אוקיי. אז במקרה של סדרות חסומות הוא פטור. זה בולצנו ויירשטרס. אתם צריכים לפתור את המקרה של... והרעיון הוא אותו רעיון. כלומר, לא צריך פה את הלמה של קנטור, צריך שוב מין תהליך הרבה יותר פשוט. לכן זה ברמה של תרגיל, הרבה יותר פשוט. לבנות ממש, להניח שהיא לא חסומה, כי אם היא חסומה, טיפלנו, להניח שהיא לא חסומה, בלי הגבלת הכלליות, זוכרים מה זה בלי הגבלת הכלליות? לא חסומה מלמעלה, ולבנות לה ידנית תת סדרה ששואפת לאינסוף. אוקיי? זה מה שאתם אמורים לעשות פה. זה הרבה יותר פשוט מה... לא צריך להסתבך עם הלמה של קנטו. זה יותר ישיר, הרבה יותר ישיר, תחשבו על זה. אוקיי? זה לא תרגיל, לא כוכבית ולא שתי כוכביות. זה דבר טבעי לגמרי אחרי שרואים את בולצנו ורשטרס. אוקיי? שאלות. מה שבעיקר יהיה מפתיע, זה השימוש שאנחנו נעשה בבולצנו ורשטרס. אוקיי? בכלל, אם תחשבו רגע, אולי עד היום לא חשבתם שסדרות זה דבר כל כך חשוב. אוקיי? פונקציות למשל, וואלה, זה דבר חשוב, כן? איפה שלא תסתכלו, יש פונקציות. אתם רוצים לדעת מה הרווחים של החברת הסטארט-אפ שאתם מקימים, זה הולך להיות איזושהי פונקציה וגרף, נכון? אתם רוצים לדעת סטטיסטיקות של הניסוי שתעשו בביולוגיה, או... כל דבר יש פונקציות, נכון?
פונקציות נשמע דבר חשוב. סדרות? מה זה סדרות? מאיפה זה בא בכלל? אז אנחנו נראה, למשל, אחד השימושים המרכזיים של משפט בולצאנו ויירשטרס, הוא להוכיח טענה מאוד מאוד בסיסית, מאוד בסיסית, מאוד אינטואיטיבית, בפונקציות. אבל שלהוכיח אותה, אז נתקעים בקיר. איך מוכיחים? אוקיי? אני אפילו אעשה ספוילר. אוקיי? הטענה הולך להיות שלכל פונקציה רציפה, פונקציה רציפה אינטואיטיבית, אמרנו מה זה, שאפשר לצייר אותה בלי להרים תטוש מהלוח, זוכרים? לכל פונקציה רציפה, שמוגדרת באיזשהו קטע סגור AB, רציפה AB, יש מינימום ויש מקסימום. יש ערך מקסימלי, יש ערך מינימלי. האם אתם מסכימים שאם היא רציפה, מתחילה פה, נגמרת פה, איפשהו תהיה הנקודה הכי גבוהה, ממנה צריך לרדת, איפשהו תהיה הנקודה הכי נמוכה. מסכימים שבלי לדעת כלום, זה נשמע משפט נכון. מסתבר שההוכחה היא בלתי מושגת כזאת, אחרי שנלמד על פונקציות ונגדיר רציפות במדויק, והכל יהיה לנו כבר את כל הכלים, ועדיין להוכיח את זה, זה נראה מין מסתורי מאוד, לא מצליחים להוכיח את זה. והרכיב שצריך בשביל להוכיח את זה, זה זה. הולך להיות מעניין בהמשך הקורס. אוקיי, אז בהרצאה הבאה אנחנו נתחיל מכל מיני מסקנות מבולצאנו ויירשטרס, ואחרי זה נדבר על עוד מושג מעניין, שזה גבול עליון, הסופרמום של הגבולות החלקיים, וגבול תחתון, האינפימום של הגבולות החלקיים.